הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת בשלח, עמודים סמך דלת עד סמך וב. אנחנו נמצאים בעמוד סמך ג' עדיין באות רש י' ג'. רבי יצחק אמר, בי שעתה קטל קודשו ברוך הוא לרב רבה ממנה דמצרי, וחם אולי משה ובני ישראל כדן אמרו שירה. עדה ותכתיב, וירא ישראל את מצרים מת. אז ישיר משה ובני ישראל. עוד רשות ג'. למדנו אתמול את התחלה של שירת הים. וראינו שהקדוש ברוך הוא, כאשר אהב את ישראל, דהיינו היה מקושר לישראל, שלח להם נביא. את משה רבנו, שהיה גדול אפילו יותר מאדם הראשון, שכל המפתחות נמסרו בידו. וזה הראה לנו שיותר ממה שהאדם צריך לבקש מדריך, הוא צריך לבקש להיות מוכן לקבלת מדריך. וכאשר אדם מוכן, כאשר עם ישראל היו מוכנים לקבלת מדריך, הם קיבלו. הוא לא אומר, בזכות שהביא את משה רבנו, עם ישראל הלכו בדרך השם. הוא אומר, לא. בזכות שעם ישראל הלכו בדרך השם, בזכות זה שהיה קרוב ואהב אותם והם אהבו את השם, בזכות זה שלח להם מנהיג ורואה. לכן, אדם כאשר הוא מוכן, מקבל מורה דרך. אם הוא לא מקבל מורה דרך, כנראה שהוא לא מוכן לזה, הוא לא שואף לזה. וכך אדם צריך להרגיש, להכין את עצמו, לבקש מזה. ולבקש זה לא רק בפה, תשלח לי מדריך, אני רוצה כבר מדריך. גם המשיח הוא סוג של מדריך. במקום לצעוק, אני רוצה משיח, שאלה היא, אם אנחנו צועקים את זה, גם במעשה, ביכולת העבודה שלנו. אז הזוהר אומר לנו, לא רק שהוא הביא את משה, אלא נתן לו את כל המפתחות, והסביר לנו הזוהר הקדוש, מהם המפתחות? קו אמצעי. הכוח לפתוח את השערים הנעולים, והכוח הזה בא באמונת האדם. המפתחות זה לגלות את הדבר הגנוז שהוא מתבטא במילה משה, כך למדנו. שהמילה משה כוללת מם שין והי, כשמם היא מדרגת הבינה, שין ג' האבות והי המלכות. וזה הכוח שמחבר מהבינה העליונה שהיא שלמות עד המלכות שהיא תגיע עד בחינת משיח. ובאמצע יש לנו את האמונה של ג' האבות. ומשה רבנו מייצג את הכל. וזה הכוח שהוא שלח לנו, לעם ישראל, שייתן לנו את האפשרות להתחבר עד אליו. הכוח הזה הוא שהאדם מקבל את הנשמה מהמלך העליון, ויושב, יכול לקבל את הקשר הזה לעולם האמת. ומפה אנחנו פחות או יותר ממשיכים ממה שלמדנו אתמול. רבי יצחק אמר, אני קורא באות רשיות ג' בסולם. רבי יצחק אמר, בא בשעה הרג הקדוש ברוך הוא לשר הממונה של מצרים. שימו לב שכאשר אומרים מצרים בתורה, פה מפרש לנו הזוהר הקדוש, השר הממונה על מצרים. זאת אומרת, העבודה הרבה פעמים נעשית, לא הרבה פעמים, היא נעשית למעלה ורק אחר כך למטה. בפנימיות ורק אחר כך בחיצוניות. אז למה עושים עבודה בחיצוניות הרבה פעמים קודם? רק כדי לאתגר או לראות, או להיות יכולים לראות את מה שקורה בפנים ובעולם העליון. בהתחלה הפעולה בחוץ היא רק סביבה. היא רק סביבה כדי לראות את הכוח הפנימי או את הכוח העליון. אז אומר, בא בשעה רג הקדוש ברוך הוא לשר הממונה של מצרים, וראו אותו משה ובני ישראל, אז אמרו שירה. זה שכתוב, וירא ישראל את מצרים, מת על שפת הים. אחר כך כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל. שירה היא סוג של תפילה. שירה היא בגימטריה תפילה. גם בעת חנן זה בגימטריה תפילה. זה הבדל בין תפילה של יום, חול, לתפילה של שבת שנקראת שירה. שירה היא היכולת להתחבר עם הטוב
והשלמות של אותה בחינה, בלי החסרונות של האדם. לכן אנחנו רואים בתפילת העמידה, ביום השבת, שאין את כל הברכות האמצעיות שהן ברכות הבקשה. כי החסרונות כבר לכאורה לא קיימים. יש לנו רק שלוש ראשונות, שלוש אחרונות, ורק אחת באמצע, שמבטאת את קדושת השבת. וזה נקרא שירה. ברגע שהאדם חווה את הכוח הגדול של העליון, כמו בשבת, כמו בקריאת ים סוף, כמו שרואה את מצרים מת, אז ישיר משה ובני ישראל. בשביל מה להזכיר משה ובני ישראל? האם משה הוא מחוץ לבני ישראל? או שהוא חלק מבני ישראל? התשובה היא שהוא מקשר בין בני ישראל לקדוש ברוך הוא. וצריך את אותו צדיק, את אותו נביא, את אותו מנהיג שיהיה מקשר. וזו לא עבודה זרה. לא סוגדים לו, הוא לא הקדוש ברוך הוא משה, אבל יאמינו בתורה ובמשה עבדו, באשם ובמשה עבדו. למה גם במשה? כי צריך מקשר. עוד רשי יהודה ל'. רשי יהודה ל'. אז ישיר משה בני ישראל וגומר. רבי אבא פתח ואמר, הסתכלנה בכל תושבחן דשבחו לקוד שבריחו, וכולם פתחו באז. אז אמר שלמה, אז ידבר יהושע. אז ישיר ישראל. מה איתה, מה? שואל שאלה. רבי אבא פתח ואמר, הסתכלתי בכל התשבחות ששיפחו להקדוש ברוך הוא, וכולם פתחו באז. אז אמר שלמה, אז ידבר יהושע, אז ישיר ישראל. שואל, מה אתה? מה זה האז הזה? על מה הוא מצביע? רשתת וב. אלא אחי תנא, כל ניסין וכל גבורה נתעביד ולאו לישראל, קדית נעיר נעיר ודעתיקה קדישה ביתרוי, גליפין רשימין באלף, באלף ענקי וחשוכה, ונעיר לכל עיוור. וכל התחבר נעיר ודעלף ומת אלה זין, מי זין, דא חרב להשם על הדם. כדי נעביד ניסין וגבורן, בגין התחבר אלף עם זין, ודאו שירתה. שירתה ידי כל סיטרין, ודאו אז ישיר. משיב על ה... למה כתוב אז, אלא כך למדנו, אומר רבי אבא. כל הניסים וכל הגבורות שנעשו להם לישראל, הוא כשהאיר אור עתיק הקדישה. דהיינו, הריחנתי למחובר לעתיק הקדישה. בעטרותיו. דהיינו, הערת גר. בית שמחזיר בינה ותום לראשו. בצמצום בית, ירדו... בינה תפארת ומלכות מהמדרגה, ונשאר בקטנות רק גלגל תו עיניים, רק כתר וחוכמה. כאשר יש גדלות במדרגה, אז תפארת ומלכות חוזרים למדרגה. והם חקוקים ורשומים באלף. כיצד? אסביר בעל הסולם איך בנויה האלף. כדאי לקרוא את זה גם בתשובות. תשובה אלף בחלק כבר בתלמוד של ספירות. שם מעריך בהסבר. של א' והקשר שלה לצמצום ב'. אשר יוד העליונה של א' הוא קו ימין. וקו התחתונה שבה א' היא קו שמאל. דיינו היוד התחתונה. והקו שביניהם הוא קו אמצעי המכריע בא' נוקב בחושך, דיינו קו אמצעי שבא' שנוקב וממהה את השמאל. שלמרות שהיה למעלה השמאל, מוריד אותו למטה. ואת הימין, שמתחיל מלמטה, מעלה אותו למעלה. והקו האמצעי באלכסון מחבר ביניהם. אז הוא מוריד את החושך לבחינת וגדגר, ואז הוא מאיר לכל צד. דהיינו, בין בחוכמה, בין בחסדים. כשמתחבר אור של א', הוא מגיע אל הזין. מי הוא זין? זין הוא חרב להשם, שבנויה משני פיפיות. חרב להשם מלא אדם. דיינו, המלכות, בשעה שהיא נטויה לשמאל,
אז עושה ניסים וגבורות. למה? הרי שמאל הזה והמלחמה הזאת היא דבר רע. אז איך הוא עושה? דבר טוב. הרי הוא רואה את המאכלת אשר בידו של אברהם אבינו יצחק. איך הוא יחשוב לטוב? אז הוא אומר, דהיין המלכות בשעה שהיא נטויה לשמאל, אז עושה ניסים וגבורות משום שנתחבר א' עם אז, עם זין. וזהו שירה. שירה, שיר זה קו שמאל. איך יכולה שיר, איך יכול שיר שזה בא מהלווים, שזה קו שמאל, להיות קדושה? הרי שירה בבית המקדש הייתה קדושה גדולה מאוד, בתנאי שזה מתחבר לכהנים. שירה היא אמירה לכל הצדדים, בין לחוכמה, בין לחסדים. וזהו אז ישיר. אבל זה בתנאי שהשירה מחוברת לאלופו של עולם. אם היא לא מחוברת לאלף, אם הזין, המלחמה, השמאל, המלכות, חרב פיפיות, לא מחוברת לאמונה שיכול להוריד את השמאל למטה לבק ולהעלות את הימין למעלה, שזה עושה הלחסון של צמצום ב', אז אין אפשרות שהמלחמה הזאת תהיה לטוב. לכן צריך להיות מחובר לאלופו של עולם. ועוד אפשר לומר שצריך גם את כל הדרך. לא סתם, צריך מאה אלף עזבב כדי להתחבר לזה. מה שאנחנו מחברים זה אנחנו לוקחים בחשבון שחיברנו גם את הכל. רשתת זין. יש שיר, שער מבעילה, אלא מילה דה טליה ואשלים לאו זימנה ואשלים לזימנה דעתה. דזמינין ישראל לשבחה שירתה דה. משה בני ישראל מכאן הוליפנה, דצדיקה היה קדמאה. אף על גב דסטלקו בדרגין אלאין דלאלה, והתקשרו בקישורה דצרור דחיה. זמינין כולו להחיה בגופה, ולמחמה עתינו גבורן דקה עבית קודש בריחו לישראל. ולממר שירתה דה, הדה עוד הכתיב, אז ישיר משה בני ישראל. רשתת זין. שואל, כתוב, אז ישיר משה. הלו, שר היה צריך לומר, הרי זה בעבר, אז הוא שר, אז שר משה. למה כתוב ישיר בלשון עתיד? הוא משיב, אלא דבר זה תלוי לעתיד לבוא. שישלים לאותו זמן, וישלים לעתיד לבוא. מה זה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא זה מדרגת גר דבינה, עולם הבא זה זד דבינה, לעתיד לבוא זה גר דבינה. שישלים לאותו זמן וישלים לעתיד לבוא, שעתידים ישראל לשבח שירה זו לעתיד לבוא. משה ובני ישראל, מכאן למדנו שצדיקים הראשונים, אף על פי שנסתלקו במדרגות העליונות שלמעלה ונקשרו בקשר של צרור החיים, הם עתידים כולם לעמוד לתחייה בגוף ולראות ולומר שירה זו. זה שכתוב, אז ישיר משה ובני ישראל. מה זה אז? הוא אומר, מה שאתה רואה שהם שרים עכשיו, אז בעתיד לבוא זאת תהיה השירה שלהם. לכן אז ישיר. רוצה לומר, שאז זה עולם הבא, או לעתיד לבוא. אז זה שמונה. ואם זה שמונה, אז זה לעתיד. לעתיד לבוא. כי אז זה לשון עבר. אבל הוא רוצה להצביע לנו מה יהיה בעתיד. כי הכוח הזה של לחבר את האלף עם הזין, זה הכוח של התכלית שאליה צריך להגיע. זה הכוח של לראות שהמלחמה הזאת, שהשמאל הזה קשור לאלופו של עולם. ולכן הוא קושר, כמו שאמר רבי אבא, את האלף הזה לזין, וזה נותן את הכוח של אותה הערה. לכן הוא אומר, זה לא מה שאני רק מרגיש עכשיו. השירה הזאת היא, זאת היא השירה לעתיד לבוא. זה השמאל שמתחבר. כי כשהשמאל מתחבר כך לאלופו של עולם, שהרצון העצמי מתחבר לאלופו של עולם, אז זה נקרא שירה שהיא לעתיד לבוא. רשות זין. רשות זין.
אז לפי מה שרב מסביר, אז זה עבר, וישיר זה עתיד, ומה הקשר, איך פועל בעתיד ובעבר שאנחנו עשינו את זה? יש פה קשר זמני שאני מבין. אומר בחלק זין, בהסתכלות באור פנימי באותיות, שהעבר הוא הפנימיות. אז הפנימיות של האדם, למה היא נועדה? עתיד זה הפוטנציאל שתמון באדם. מי נתן לו את הפוטנציאל התמון בו? הבורא יתברך. דהיינו, התכלית מצויה בו. אז אם הפנימיות שלי עובדת, לא בשביל שאני ארגיש טוב הרגע, אלא בשביל הפוטנציאל שתמון בי, שאני אוכל להוציא אותו מהכוח אל הפועל, שזה התכלית של האדם, אז זה נקרא שהעבר והעתיד מתחברים. כשהעבר והעתיד מתחברים, אז אנחנו מקבלים את שם ההוויה, את הנצחיות, שהפנימיות פועלת על פי התכלית. אם לא, אז הפנימיות פועלת רק על פי דרך העבודה שצריך לעבוד עכשיו. זה הבדל בין להיות ביראה או באהבה. כשאני נמצא באהבה, אז אני מרגיש את כל ההוויה פועלת באותו זמן, שהעתיד ועבר מתחברים לי. אבל אם העתיד ועבר לא מתחברים, אין נצח. אז העתיד הוא שם איפשהו. כשאני אומר אז ישיר, זה חיבור בין העבר לבין העתיד, ואז אני מקבל את ההוויה השלמה. בשמעון אמר מאחה, יוסיף השם שנית ידו לקנות את שאר עמו. לקנות, כי עד התאמר השם קלני ראשית דרכו. את שאר עמו, אילן אינו צדיקה דיבהון דיקרון שאר. כי עד התאמר וישארו של אנשים במחנה. ותנינן, לית אלמה מתקיימה אל על אינו נדאב דגרמיו שיריים. רבי שמעון אמר, מכאן יוסיף השם שנית ידו לקנות את שאר עמו. לקנות פירושו, כמו שנאמר, השם קנני ראשית דרכו. את שאר עמו, אלו הם הצדיקים שבהם. שאר עמו. שאר עמו. אלו הם הצדיקים שבהם הנקראים שאר. כמו שכתוב, כמו שנאמר, וישארו שני אנשים במחנה. ולמדנו. למה נקרא שער, משום שאין העולם מתקיים אלא על אלו שמשימים עצמם שיריים. מה זה שיריים? כלא חשובים. ועל כן נקראים הצדיקים שער, מלשון שיריים. האם בן אדם יכול לראות את עצמו שיריים? למה שיראה את עצמו שיריים? מה? הוא צריך להיות אדם מוכה? למה שיריים? הוא רוצה שיחשיבו אותו בן אדם. איך יהיה שיריים? אלא, להיות שיריים זה אומר, להגיד יש כלל, ואני כלום לעומת הכלל. כמה כלום? כלום כלום. בכלל לא חשוב, אפשר לזרוק אותי גם. אין עניין בי, רק ביטאי שאני משמש את הכלל. אבל מה עם הפרטיות שלי? רק אם הפרטיות שלך באה בשביל שתוכל לפעול את הכלל. אם לא, אין שום ערך לפרטיות הזאת. כמה אין לה ערך? בכלל לא. כשלאדם קשה לראות את זה שאין לו ערך. צדיקים יכולים לראות את עצמם שהערך העצמי שלהם הוא לא חשוב בכלל. אלא כל כולם להשם יתברך. גם שהם לא יכולים לעשות, כואב להם שהם לא עושים בשביל לתת את הכוח הזה לכלל. עוד רשות חד. עוד רשות חד. ואי תמה, הועיל והתקשרו בצרור הרדכאי, ובהתענגה בעינוג אילם, המה היחיד לא מקודש הבריחו לארה, פוג ואוליף מזימן הקדמה, לכל אין רוחם ונשמעתין, דהבו בדרגה אילה דיל אלה, וקודש הבריחו אחת לאו לארה לטעתם. כל שכן השתה, דבר יקוד שבריחו לאשרה להקימה כדעת אמר כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. והיא תמה, אינו דמיתו בעתו דנחש, אפילו אינו ניקומון ויון מראה לעתה למלכה המשיכה. ואם תאמר, אתה אמרת לי על הצדיקים שהם משימים עצמם שיריים והם מתקשרים בצרור החיים שנקראת השכינה הקדושה. אז הוא שואל,
כיוון שנקשרו בצרור החיים ומתענגים בעונג העליון, דיינו מקבלים חוכמה מגן עדן, למה יוריד אותם הקדוש ברוך הוא לארץ? אומר צרולמן מפעם הראשון, דיינו, בעת שנולדו ויצאו לאוויר העולם, שכל אלו הרוחות והנשמות שהיו במדרגה העליונה של מעלה, והקדוש ברוך הוא הוריד אותם לארץ למטה. כל שכן אתה, שהקדוש ברוך הוא רוצה ליישר את העקום. בזה שיראה להם האותות והמופתים שיעשה לישראל, ואף על פי שצדיקים הם מכל מקום, כתוב, כי אדם אין צדיק בארץ, יעשה טוב ולא יחטא. למה? חייב לחטוא? ואם תאמר, אלו שמתו בעצת הנחש, שלא היה בהם שום חטא, למה יקומו הם? הוא משיב, אפילו הם יקומו. ויהיו בעלי עיצה למלך המשיח. הוא אומר, גם אותם צריכים, כי הם חלק מהכלל, והם יעצו למשיח איך לתקן גם את החטא האחרון של עץ הדת. כי אם הם באו רק בעצת הנחש, רק זה נקודת המוות שלהם, וכל השאר הם כבר תקנו, והם צריכים להגיע לעתיד לבוא, למה אותם אתה מוריד לארץ? כי גם הם צריכים לסייע למשיח. חלק מאותו כלל. מה הוא אומר לנו פה? על מה נדונה השאלה? הוא אומר, אם בן אדם כבר מגיע לתיקון, למה לא הוריד אותו לארץ? התשובה של הרבש, כי יש לו עוד תיקונים. עד מתי היו לו תיקונים לאדם? אז פה זו שאלה מאוד בסיסית של מה אדם מחפש. אם באת לתקן, נגיד באת לסדר את החדר. אתה שואל, הרבה פעמים רואים את זה, שכשמישהו לא מקבל את האחריות על הכלל, למשל, האישה נמצאת בבית, והיא מסדרת את הבית. אז בא הבעל, היא אומרת, בעלי לא עוזר לי, לא עוזר בבית. אז היא אומרת, אני מוכן לעזור, אבל אני רוצה תפקידים מוגדרים. תגידי לי, א', ב', ג', ד', אני עושה. והוא עושה. אבל היא אומרת לו, לא, תעזור לי כשצריך. מה ההרגשה שלו? זה לא משנה כמה אני אעשה, תמיד אני אהיה לא עושה. כמה שאני אעשה, ירצו ממני עוד ועוד ועוד. אני לא רוצה לקבל אחריות. במילים אחרות, הוא אומר, אני לא רוצה לקבל אחריות על הבית. תהיה את אחראית על הבית, תגידי לי א', ב', ג', ד', אני עושה. והוא יכול לעשות הרבה ככה. אבל היא לא רוצה. למה היא לא רוצה? היא לא רוצה באמת שיעשה בבית, היא רוצה אותו אצלה. איך זה עם הקדוש ברוך הוא? אתה בא לקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו, תגידי מה צריך לעשות. אתה רק מצוות? אני עושה. זהו, תעזוב אותי. במקום, אתה יכול לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד לו, תשמע, אני עושה כל מה שצריך לעשות. אתה לא צריך להגיד לי מה. אני באתי לעבוד. מה שצריך אני עושה. מה צריך? זה וזה וזה? אוקיי. עשיתי, גמרתי, מה עוד? לא, פתאום אתה נעלם. איפה היית? לא, עשיתי, גמרתי. לא אמרו לי מה צריך עוד לעשות. תחפש מה צריך לעשות. אדם בא, שואל, מתי כבר יגיע גמר תיקון? מה אכפת לך? באת לעבוד. מתי נגמור לסדר את החדר? אני באתי לסדר. גמרתי לסדר, רגע, אולי יש משהו שלא סידרתי. אולי אתה יכול להראות לי מה עוד לא סידרתי. אבל איך אנשים מתנהגים? אומרים לקדוש ברוך הוא, מתי יהיה כבר מה התיקון שלי? אני רוצה כבר לגמור לתקן. אבל אולי אני תיקנתי וחברי ראובן לא גמר. אולי אני יכול לבוא לעזור לו. קדוש ברוך הוא, אני גמרתי, אבל ראובן שם לא גמר. אולי אני יכול לבוא לעזור לו. מי עוד צריך פה עזרה? זה צורת הסתכלות אחרת לגמרי. ולכן, שואל רבי שמעון בר יוחאי, אומר, אם הם נקשרו כבר בצורך החיים מתענגים, למה יבואו? יש להם עוד תיקונים, אבל אלה שכבר באו מחטא צדת, חטא הנחש, שיבואו לעזור למשיח. תמיד צריך לעבוד. לא בשבילך, בשביל הכלל. עד מתי? כמה שצריך. כמה צריך? עד שיגידו לך די. כל מה שלא אמרו די מלמעלה, אתה תחפש עוד עבודה. זה צורה אחרת של הסתכלות. רשיותת. ועל דעת הננן, משה עזה מלממר שירת על עזים נדעתה. מה הייתה אמה? בגין דכתיב, כי ימי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. הראינו, הראיך מבעלם. אלא הראינו ממש,
למען דחם בקדמיתה יחמל לתניינות. ודהו הראינו, הוא כתיב, הראינו ביש האלוקים, והראינו בישועתי, וכדן עד ישיר משה בני ישראל את השירה הזאת לשם. ועל כן למדנו משה עתיד לומר שירה לעתיד לבוא. מהו אותם? משום שכתוב כי אימץ אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. שואל, הראינו? הראיך היה צריך לומר, הוא מדבר למשה. מה זה הראינו? אני אראה לך. הוא משיב, אלא הראינו ממש. למי שראה בתחילה, דהיינו משה. יראה שנית. הראינו זה הראה לו. וזהו הראינו. וכתוב הראינו, ביש האלוקים. ואז, אז ישיר משה ובני ישראל. אז הוא מסביר שזה לעתיד לבוא, כי אז הוא יראה למשה גם לעתיד לבוא את השירה הזאת ששרה עכשיו. ולכן כתוב הראינו ולא הראיתי. כי אם הראיתי, אז אני אראה לך עכשיו. אם הראינו, זה משהו נסתר. הראה לא, ואז זה מראה על משהו נסתר מעכשיו, והוא נכון לעתיד לבוא. ראש כף. עוד רשקף, שימת שירת הדמטרונית הליקוד שבריחו. תננן, כל ברנש דאמר שירת הדה בכל יום ומכוון בה, זקי לממרה לזים נדעתה. דה אית בה אלמה דעבר, ואית בה אלמה דעתה. ואית בה קישר מהמנותה, ואית בה יום דמלכה משיחה. ותה להלאה, כל אינון תושבח הנחין, דקאמרה אילאה ותתאה. יש פה סגולה. אוהבים סגולות. מה הסגולה? אומר השירה הזאת, שירת הים, שירה של המטרוניתא, של המלכות, של השכינה הקדושה, אל הקדוש ברוך הוא, שירת אהבה. כל אדם שאומר שירה זו בכל יום, הוא מכוון בה. זוכה לאמרה לעתיד לבוא. כי יש בה עולם העבר, יציאת מצרים, ויש בה קשרי האמונה של משה רבנו, ויש בה ימי מלך המשיח, ונתלים עליה כל התשבחות האחרות שאומרים העליונים והתחתונים. משמע שהשירה הזאת היא חשובה מאוד. אז ישיר, ובמיוחד אפשר לומר שבשבת יש בה מעלה מאוד גדולה. כי שבת גם מציינת את לעתיד לבוא, ולכן הכוונה בשירת הים בשבת יש בה סגולות נפשיות גבוהות מאוד. ראש כף א'. ראש כף א'. השירה, שיר זה מבעלה. אלא שירתה, דקה משבחת בתרונית למלכה. ומשה מיטתה לאלה כאמר, והר קומוה, להשם, בגין דען הרלה מלכה אנפהה. רבי יוסי אמר, כל אינון משחין דהבו נגדין. משיך מלכה קדישה לקבלה, בגיני כך, משה בחלה מטרוניתה. שואל, כתוב, השירה לשון נקבה. שיר, זה היה צריך לומר, לשון זכר. למה כתוב, זה השירה. זה השיר היה צריך לומר לכאורה. משיר. אלא היא שירה. למה? כדי להצביע, שיבה ממטה למעלה, מהמלכות לקדוש ברוך הוא. שהמטרונית המשבחת אל המלך, שהוא זיר אנפין. הוא משה, ממטה למעלה, אמר. מן המלכות אל הזיר אנפין, ועל כן אומר שירה, לשון נקבה, כבר בירוע. להשם, היא שרה להשם, משום שהמלך העיר לפנים, אז היא נותנת את עצמה להשם. רבי יוסי אמר, כל אלו השמנים, דהיינו, האורות, שהיו נמשכים, משך לה המלך הקדוש, משום זה שבחה לו המטרוניתא. אפשר לומר גם שהשמנים זה הרצונות שנתן לה מלמעלה, שם שמן זך, רצונות השפעה, זה נתן לה השם, לכן משבחת אותו על זה. אמר רבי יהודה, אי אחי, המה הכתיב משה ובני ישראל, והמטרוניתא באה אלה לשבחה. אלא זכה חולקון דמשה וישראל, דהינון הוו יד אין לשבחה למלכה. בגין מטרוניתא כדא קיות, בגין דכל האוכל הגבור הדילה, ירתה מן מלכה.
אמר ביהודה, אם כן, שהיא שירת המטרונית אל המלך, למה כתוב משה ובני ישראל? והרי המטרונית צריכה לשבח. דווקא מתאים לרבי יוסי לשאול שאלה כזאת. למה כתוב משה ובני ישראל והרי המטרונית צריכה לשבח? או מישהי. אלא, אשר חלקם של משה וישראל שהם היהודים לשבח אל המלך. בשביל המטרונית, כראוי. משום שכל כוח וגבורה שלה ישר מן המלך. מה הוא אומר? הוא אומר, הצדיקים הם שושבינים של השכינה הקדושה. ולכן להם נאה לשבח בשביל המלכות. כמו שבליל שבועות לומדים תורה בשביל לעשות תכשיטים לשכינה הקדושה, כדי שתבוא בזיווג עם המלך. לכן הם אלה שצריכים לשבח את המלך בשביל המטרונית. דהיינו, עושים את הפעולות של הזכר בשביל אותו כלל, בשביל השכינה הקדושה. כי פה באמת שאלה, מי צריך לשבח? מי צריך להתקשר למלך? רש כף ג' רש כף ג' רבי חייא פתח ואמר, קום עירוני בלילה לראש השמורות. קום עירוני לכנסת ישראל, בלילה בגלותה. רבי יוסי אמר, בלילה בזימנה דהי שאלת ומתאר. לראש השמורות, בראש מבעלה, אלא לראש, כמה נכתיב על ראש המיטה, והוקים לה ראש המיטה די יסוד, ובחה לראש די יסוד, דמטרוניתה מדבר חבה, ראש השמורות, דהורשה דנצח ועוד. רבי חייא פתח ואמר, קום עירוני בלילה לראש השמורות. מסביר, קום עירוני, על מי נאמר קומי? זו הכנסת ישראל שהיא המלכות. בלילה, היינו במצב הירידה, במצב הגלות. רבי יוסי אומר, בלילה היינו בזמן שהיא שולטת ומתעוררת. כי המלכות שולטת בלילה. דיינו בזמן השליטה שלה. לראש השמורות, מה זה לראש? בראש היה צריך לומר. למה לראש? הוא משיב. אלא לראש, כמו שנאמר, על ראש המיטה. ועמדנו ביעקב, ראש המיטה זהו יסוד. אף כאן לראש זהו יסוד. שהמטרוניתא מתברכת בו. ראש השמורות זהו ראש של נצח והוד, שהקו האמצעי שלהם שהוא יסוד. הראש של נצח והוד הוא יסוד. למה הוא הראש שלהם? שהוא קו אמצעי של נצח והוד. אז מה היא רצה להגיד לנו כאן? מה זה קום עירוני בלילה לראש השמורות? שהמלכות צריכה לקום דווקא בזמן השליטה שלה, שהיא בזמן הגלות, שהאמונה צריכה לשלוט בגלות, ושם היא קמה כדי להתחבר ביסוד שהוא נקרא ראש השמורות. רש כף ד' רש כף ד' רבי יוסי אמר, דאו רשע דכיתרי מלכה וסיומה. רבי אבא אמר, לראש השמורות כתיב חסר, ודאו רשע ראש המיטה. וכולה במלכה קדישה הילה התמר, ודאו לשם. אנחנו קצת נמהר עכשיו כי אנחנו בסוף הזמן. זהו ראש של כתרי המלך והסיום. שמבחינת הצפירות דאו ישר דזיר אמפין, הוא התחתון המסיים. מבחינת צפירות דאו חוזר דזיר אמפין, המהירים ממטה למעלה, עכשיו היסוד לכתר דאו חוזר. למה לא מלכות וכתר דאו חוזר? למה היסוד? כי מדובר בצמצום ב', כי מלכות נגנזה ברדלה, ולכן מדובר מהיסוד. וכיוון שהוא ראש הספירות דאו חוזר, על כן קורא אותה כתוב לראש השמורות. כי ראש הרי הוא ההתחלה. למה היסוד נקרא ראש? כי ראש לאו חוזר. ראש לקוח שפועל ממטה למעלה. רבי אבא אמר, לראש השמורות כתוב, חסר בב. למה לא כתוב השמורות עם בב? השמרות כאילו, שרומזת על המלכות. וזה היסוד, הוא ראש אליה. כמו שנקרא ראש המיטה. היה יכול לקרוא לו רק ראש, אלא ראש המיטה במיטה עם מלכות. לכן אני רוצה לומר, זה יסוד לגבי המלכות. והכל במלך הקדוש העליון נאמר, שהוא זיר אמפין. דיינו יסוד לזיר אמפין. וזהו שנאמר, השירה הזאת להשם. למה לא רק השירה הזאת למלכות? כי מדובר על שירה להשם, שהשם י' כ' ו' כ'
הוא זעיר אנפין, לכן הראש של השמורות מדובר על יסוד דה זעיר אנפין, והרי אמרת לי שזה ראש למלכות, איך אתה אומר לי שזה לזעיר אנפין? אומר הכוונה היא למלכות דה זעיר אנפין, ששם מקום העבודה. ריש כ"ה. ריש כ"ה. רבי יסה אמר, השירה הזאת לשם, דאו דנהר נפיק מעדן, דכל מישך אהובו נפיק מנה, להדלק הבוצינין, ומשמע לבטר דכתיב השיר על השם, דו מלכה קדיש אלה, ועל דה עלה כתיב השיר עלו. רבי יסה אמר, השירה הזאת להשם, כך כתוב. אומר, זהו הנהר. איזה נהר? שהוא בינו. היוצא מעדן. שהיא חוכמה. בינה יוצאת מעדן, היא מירה בערת חוכמה. זהו בינה שיצא מראש דרך אמפין. שכל השמן והגדלות, דהיינו, כל המוחין שבזון וביה, יוצאים ממנו, מערך אנפין. וזה נשמע מהכתוב של אחריו, שכתוב, השירה להשם. מי זה השם? השם הזה זה בינה. שזהו מלך הקדוש העליון. אומר, דהיינו, זעיר אנפין. אבל כן לא כתוב השירה לו. כי להשם הקודם שבשירה הזאת, להשם, היא בינה ולא זעיר אנפין. אז הוא אומר, השירה הזאת להשם. אז הוא אומר, למי השירה? למלכות, או לבינה, שיצאה מערך אנפין, שממנה מאירה החוכמה. עוד ראש כבב. עוד ראש כבב, היום הוא למור, נדר דרין בגין דלה התנה שמיניו לאלמין. דכל מן דזקי, להי שירת ביי אלמה, זכי לה באלמה דעתם, וזכי לשבח בו ביום הידמת המשיחה, בחדוותה. ויומרו לאמור. למה כתוב ויומרו לאמור? ויומרו היה מספיק. מה זה לאמור? היינו לאמור לדורי דורות. כדי שלא ישכח מהם לעולם. כי כל מי שזכה לשירה הזו בעולם הזה, זוכר בה בעולם הבא, וזוכה לשבח בה בימיו של מלך המשיח. בשמחת כנסת ישראל בקדוש ברוך הוא, שכתוב לאמור, לכן כתוב, ויאמרו לאמור, מתי שפירושו, לאמור באותו הזמן, לאמור בארץ הקדושה בזמן שישובו ישראל בארץ, לאמור בגלות, לאמור בגאולתם של ישראל, לאמור לעולם הבא, לאמור כשיבוא המשיח. זאת אומרת שהשירה הזאת היא טובה גם לזמן האהבה, ולא רק לזמן העבודה, לכן היא מצוינת ב... ויאמרו לאמור. מתי לאמור? כשנגיע למטרה. ריש כ"ו, ריש כ"ז. ריש כ"ז, נשיר על השם, נשיר מבא אלה. מהו השירה? אלא בגין דאב ומשבח הנתושבחת הדמטרוניתא. לשם דמלכה קדישה, כי גוגה, לסליק ויתעת רביתו, אלא אפקה בירקן וחלין וגורן. לעסקה בכולם, כי גוגה, גאו באי אלמה. גאה באלמה דעתה, כי גאו באו זמנה, גאה בגין התעתר ביתרוי בחדוות השלמותו. שואל, נשיר היה צריך לומר, מהו השיר על השם כי גאו גאה? למה לא נשיר? הרי שרו משה ובני ישראל, הם רבים היו. הוא משיר. אלא משום שהם משבחים תשבחות, המטרונית הכנל, את המלכות, על כן כתוב השירה בלשון יחיד, להשם. אנחנו באים לשיר בשם המלכות. בשם הרצון לכלל. זהו המלך הגדול שהוא זעיר אנפין. זה להשם. כי גאו גאה, היינו שעלה והתעטר בעטרותיו, להוציא ברכות וכוחות וגבורות להתעלות בכל. כי גאו גאה. מה זה גאו גאה? כי גאו. מה זה גאו? שהרצון שלו עלה על כל הרצונות האחרים. אבל מה זה גאו גאה? גאה בעולם הזה, גאה בעולם הבא. כי גאו באותו זמן. גאה כדי שיתתר אחר כך, בעטרותיו בשמחה שלמה. לכן גאו גאה, זה לא רק שהרצון שלו עכשיו גדול, אלא גם לעתיד לבוא יהיה גדול. בעצם מראה לנו שכל הצורה הזאת של השירה הייתה גם לעכשיו וגם לעתיד לבוא. ריש כ"ח. ריש כ"ח, טוס ורוכבו רמה בים.
שולטנות דלתתה ושולטנות דלאלה, דאחידם באו, התמסרו בהו ים הרבה, ושולטנות הרבה למאבד בהו נוקמין, ותננן, לא אבית קודש בריך הודינה לדעתה, עד יעביד לשולטנהון לאלה. הדאו דכתיב, יפקוד השם על צבא המרום, במרום ועל מלכי האדמה, על האדמה. סוס ורוחבו רמה בים. היינו הממשלה של מטה שהיא סוס, ויש להם שפה מיוחדת לסוסים. שפה של למטה. והממשלה של מעלה שהם נאחזים בה, שהיא רוחבו, דהיינו אותו שר של מצרים, שתיהן נמסרו בים הגדול, ההוא. והממשלה הגדולה לעשות בהם נקמות, ולמדנו. אין הקדוש ברוך הוא עושה דין למטה, עד שיעשה בממשלתם של מעלה. זה שכתוב, יפקוד השם על צבא המרום במרום, ועל מלכי האדמה על האדמה. לכן, הציווי הוא לא רק על התחתונים, אלא גם על מה שקורה למעלה בעולמות העליונים. לכן, סוס ורוחבו. מי זה סוס ורוחבו? סוס, השליטה בעולם הזה, של הסתרה אחרה, רוחבו שם, המלאך, ששולט ורוחב על בחינת הסוס בעולם הזה. דיינו, השליטה שנמצאת בעולמות העליונים. את שתיהם רמה בים. עוד רשקפתית. רשקפתית, רמה בים, אמר רבי יהודה בבליליה, התארגבו התקיפה, דכתיב ב, ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. באו זימנה, בעת מטרוניתה מן מלכה, כל אינו נוכלוס אין דלתתה, וכל אינו שולטן אין דלאלה, נתמסרו בידה, וכולו התמסרו בידה, למה בעת בהו נוקמין. הדאו דכתיב, סוס ורחבו רמה בים, בים סתם, לאלה ולתתה. רש כפתת. אמר ביהודה, בו בלילה, התעוררה גבורה חזקה, שכתוב בה, ויולך השם את הים ברוח קדים עזה כל הלילה. באותו זמן ביקשה מטרוניתא מן המלך, כל אלו המוני המצרים של מטה, וכל אלו השרים של מעלה, שימסרו בידיה. דיינו, שהכלל יכלול גם את מצרים, וכולם נמסרו בידיה לעשות בהם נקמות. אל נקמות השם, אל נקמות אופיר. זה שכתוב, סוס ורוחבו רמה בים. בים כתוב, סתם. ויורד בין בים של מעלה ובין בים של למטה, שמלכות נקרא הים, וכל הסתרה אחרה ניתנה לידי השליטה והדין של הים שהוא הכלל. שאלות חזרה. על מה מצביעה לנו המילה אז? בשירת הים. שאלה שנייה. מדוע כתוב ישיר משה ולא שר משה? מה זה מורה לנו על הצדיקים הראשונים? שאלה שלישית. מאיכן למדנו שצדיקים נקראים שיריים? ומה התועלת, או מה הרבותא בכך? שאלה רביעית. מדוע, או לא מדוע, מה דרך המחשבה שצריכה להיות לגבי עבודת האדם בחייו? שאלה חמישית, מדוע כתוב אראנו נפלאות ולא אראך?
של השיט, מדוע כתוב השירה לשון נקבה? לא השירה, אלא שירה. שירה לשון נקבה ולא שיר. שאלה שביעית, מהו לראש השמורות? שאלה הבאה, מדוע כתוב נשיר? לא, מדוע כתוב עשירה ולא כתוב נשיר? שאלה הבאה, מהו כי גאו גאה? מדוע חוזר ולא די בלומר גאו? שאלה עשירית, מי הם סוס ורוחבו? ומי הוא הים שבו הם בחינת רמה? עד כאן היום, תודה רבה.